שמי רם לוי, אני חשב חדש יחסית של משרד התקשורת. עוד מעט נעשה מצגת ואני ארחיב, אבל בעיקרון נועד תמיכות אומר, רק תדעו ברמה העקרונית, אני לא הייתי פה הרבה שנים, היה איזה תהליך מובנה, אני שמח על התהליך, אבל התהליך צריך להיות עם עוד תוספת. התוספת שמקבלים תשלומים בגין תמיכות בכל משרדי הממשלה, רק אחרי שמוכיחים שביצעו אותם. לא ועדת התמיכות יושבת שניצן היושב ראש לך, once מאשרים, למחרת משלמים. השיטה היא מאשרים את ההתחייבות של הממשלה בגין תמיכות, אתם מחויבים להוכיח ביצוע, אחרי הביצוע משלמים. מחר אני נכנסתי באמצע השנה, אני אמרתי ששנת 2010 היא שנת תקופת מעבר. מה זה אומר תקופת מעבר? נשלם לכם לפני הביצוע. מחר מבחינתי זה לא תקין לשלם לפני הביצוע, קודם כל צריכים להוכיח ביצוע, אבל עד לסוף השנה תוכיחו שביצעתם. ולכן אנחנו ביקשנו את הדוח ל-15 דצמבר, הכי מאוחר שיכול. לשנה הבאה, בשביל זה יש מצגת, אני אסביר לכם איך אתם צריכים לדווח, ואיך אתם צריכים לקבל את התשלום, לכן נציג את זה יותר מאוחר. השאלה אם יש כסף לגופים כדי לבצע על חשבון? הממשלה מחלקת סדר גודל של, אם אני לא טועה, 3 מיליארד שקל. כמה? 3 מיליארד שקל. מיליון שקלים. מיליארד זה בסדר. לא, הוא מדבר על כל תקציב. הממשלה. הממשלה, לא משרד התקשורת. משרד התקשורת הוא רגולטור. בדרך כלל הרגולטורים לא מחלקים כמעט תמיכות. זה בשוליים. מי שמחלק את התמיכות, ראיתי ב5-4 משרדים, זה המשרדים החברתיים. דהיינו, תרבות, רווחה, חינוך. חינוך יש לו חינוך התיישבותי. שם מחלקים מדע. מאות, מדע זה בא עם תרבות. שם מחלקים מאות מיליוני שקלים. ולכן יש תהליך מובנה איך מחלקים את התמיכות. אחרי זה אני אכנס איתכם לניואנסים, יש כסף, אין כסף. אני בהתחלה אלך בשנה הראשונה לכולה, ואני אסביר לכם איך אפשר לעשות. גם שעדיין לא קיבלתם את הכסף, אתם צריכים לשלם, אנחנו נדבר על הניואנסים הזה. לבצע אתם צריכים לבצע, לדווח על ביצוע אתם צריכים, תקבלו את הכסף אחרי ביצוע, אבל נדבר איך, מה וכו, נרחיב. בגדול, כל הנוהל, אני גם אקריא לכם מהנוהל במצגת, נדבר שהוועדה מאשרת תמיכה בהתאם למה שהצלתם, תוכנית עבודה, לא בהתאם לביצוע. והיה ולא תעשו את כל תוכנית העבודה, למה שתקבלו את כל הכסף? מה אני אומר לכם? אתם בבית נותנים צ'ק פתוח ורק אחרי זה אומרים אולי יתבצע? לא. אז קודם כל, אנחנו מאשרים תוכנית עבודה, זה מאשרים בוועדת התמיכות שאתם הכנתם תוכנית. אחרי זה אנחנו רואים שאכן ביצעתם בהתאם לתוכנית העבודה וגם לנושא שהתבקשתם. ואז תיקחו את הכסף ותקנו איתו דברים אחרים שלא קשורים למשרד התקשורת, למה אנחנו צריכים לשלם לכם מראות? לא, גם את זה אנחנו רוצים לראות. לכן, יהיה שלב א', אישור ועדת התמיכות, שתאשר לכם התחייבות שהיא מותנית, מותנית בביצוע. שלב ב', אתם תבצעו, ובגין הביצוע תקבלו כסף. אין פה דברים מיוחדים, ככה זה נוהגת כל הממשלה. אמרתי 3 מיליארד לכל הממשלה, ככה נוהגת. לכן נחדד איתכם. יותר בשפת, אני הבנתי שהרוב פה זה עמותות, ואולי קצת רואה חשבון, שאני אתייחס יותר לעמותות, להסביר להם את המהות. יותר בשפת העם, מה הכוונה, מה אנחנו דורשים, כדי שאם גם יהיה רואה חשבון שיגישו את הדיווחים, תבינו על מה אתם מדווחים ומה דורשים מכם. אולי לפעמים הדיווחים קצת לא מובנים, לכן אני אסביר את זה יותר בפשטות. אבל זה נגיע לשלב של 2011. ל-2010 אנחנו רוצים עד סוף שנה לראות דיווח, כי קיבלתם את הכסף מראש. לא ראינו שדיווחתם. עכשיו, רוקשים את הדיווח, זה הכל. ברשותך, רם, שתי שאלות. לא, אז רק שתהיה, אני מצא ככה. אם יש, כי אחרי זה אני יותר נכון. לא ברור, לא ברור. לא, אז יהיה ברור. תאמין לי שאתה לא תצא מפה לפני שזה יהיה ברור. השאלה היא, אני חושב שזה יותר נכון. לימוד ביניים. שנפתח את זה לשאלות, אחרי שתראו את המצגת ברמת פירוט, שמבהירה גם את הנקודות שרם העלה, אולי חלק מהשאלות יתייתרו. לכן אני חושב, יוחד, בואו... מניסיון, אני מתאר לעצמי שהשאלה הזאת לא תיפטר. אוקיי, אז בואו נשאיר את זה, בואו נחלק את זה לשני חלקים, בסדר בשבילך. שאלות שקשורות ל-2010, שפה, כמו שרם הסביר בהגינותו, הוא נכנס לתפקיד באמצע שנה, הוא משאיר את ההליך שהיה קיים עד היום, עד סוף שנת 2010. לגבי 2011 והשאלות שיצאו כתוצאה מהמצגת שהוא יציג, נשאיר את זה אחר כך. אז בואו, שתהיה אפשרות להגיש את זה עד 31, מתייחס ל-31 בדצמבר, כי הכספים הגיעו למרבית העמותות באמצע אוקטובר, יש חודש וחצי ליצור מאצ'ינגים גם עם גופים אחרים
בהוכחת כסף שקיימת. כי יש גופים שמגיעים אליהם ואומרים להם, אוקיי, אנחנו רוצים לראות שאתם יש לכם כסף, לא שאנחנו נשלם את הכל. וזה קשור גם לשאלה אחרת. אבל לצורך זה, למה להגיש ב-15, שזה מתייחס לנובמבר, ולא ב-31, שזה עוד שבועיים? טוב, בוא נעשה, אנחנו הולכים לכולי השנה, להגיש ב-31 לדצמבר, בסוף שנה, נעריך את ה... כי אנחנו רצינו קצת לעבור על זה לפני שאתם מגישים, נלך לקרחם. כולל, אם מישהו עוד לא ביצע, ויש לו תחזית, זאת אומרת, הוא אומר, בשבועיים האחרונים ביצעתי, אבל לא ראיתי את זה עוד בהנהלת חשבונות עם המסמכים, הוא ירשום את התחזית של דצמבר, כדי שאנחנו נראה שנה שלמה, בסדר? אנחנו נתקן. ל-31 לדצמבר, אבל כולל תחזית של החודש האחרון, שנראה שנת פעילות שלמה מול התקציב והתמיכה שנתנו לכם.